אתם יודעים, יצאתי מאיזה שיעור שדרשתי את זה אתמול, אז מישהו אמר לי, הרב, זה קצת פוגע בי. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני גרוש. מה, אז אני נכשלתי? מה, אני לא שם בשבילם בסוף היום, אז נכשלתי? כאב לי עליו, אז אמרתי לו, לא. אתה שם בשבילם כל יום אבל? הוא אומר, אני כל יום. כל יום אתה רואה אותם? כל יום אתה נותן להם חום ואהבה? כל יום אתה שם בשבילם כמו שהבטחת, שהבאת אותם? אם אתה שם לחנך אותם, למרות שאתה גרוש. אם אתה שם לחבק ולאהוב אותם, דע לך, שאתה יכול בכל זאת להצליח איתם. כי אני מכיר הורים ביחד, והילדים סובלים. אני מכיר הורים לחוד, והילדים מחונכים. השאלה זה לא אם אתה גרוש או ביחד. השאלה אם אתה שם בשביל הילדים. אז באמת הסברתי לו את זה, כי לצערי גם את זה צריך להבין. היום יש הרבה הרבה אנשים גרושים, הרבה הרבה היום פירודים. הרבה ילדים שגודלים גודלים בפירוד, אבל דבר אחד אני אומר גם להורים הגרושים: בסדר, בזוגיות לא הצלחת. אבל אתה יכול להצליח במקום אחר, שעל זה נקרא איש מצליח. לא מדובר על יוסף שהוא איש מצליח, כי הייתה לו אישה שהיה לו זוגיות, שם לא מדובר על זה. ויהי יוסף איש מצליח, על מה איש מצליח? תואר שהוא קיבל? לא קיבל אף? אברהם לא קיבל? ולא יצחק? ולא יעקב? ולא שלמה? ולא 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 דוד? ולא נוח? ונוח היה צדיק, ואברהם היה חסד, ויעקב היה אשתם יושב אוהלים, ויצחק היה פחד יצחק, ודוד היה מלך ישראל חי וקיים, ושלמה היה חכם מכל האדם, וכולם היו עם תארים, שמשון היה גיבור, אבל יוסף קיבל תואר איש מצליח, למה? כי היו לו ילדים טובים. אז בסדר, אתה לא חי עם אשתך, או שאתה נסעת לאיזה טיול רחוק, אתה לא שם כל יום בשבילם, אתה הלכת לפרנס אותם, אבל דיברת איתם, הקשבת להם, שאלת אותם. השלמת את מה שחסר? עבדת עוד עבודה בשבילם? אני גדלתי בבית שאבא שלי עבד ארבע עבודות. לא קנה לעצמו חולצה שבע שנים, כדי שלנו לא יחסר דברים חדשים. היית שם? אדם יכול לצאת מהבית לכמה ימים, יכול לא להיות בבית כמה חודשים, אבל שהילדים שלך צריכים אותך? עצור! תקשיב! אל תברח לו באמצע. הבן שלך מדבר איתך, עזוב טלפון! עזוב מחשב! עזוב את העולם הזה, יש פה עולם שלם של ילד, הוא צריך אותך.